אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי. אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי. מלמטה הסולם עולה, להתקרב אליי ומנסה. מגיע, לא מגיע, לא מגיע. אלף דוקטורים לא יצליחו לאשפז אותי. אלף דוקטורים לא יצליחו לאשפז אותי. הנה שמה הרופא צועק, מתקרב אליי עם המזרק. מגיע, לא מגיע, לא מגיע. אלף ספרים לא יצליחו לספר אותי. לא, לא. אלף ספרים לא יצליחו לספר אותי. מספריים מתקרב לראש, את האוזניים הוא רוצה לחתוך. מגיע, לא מגיע, לא מגיע. אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי. אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי. לכבות אותי. אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי. לכבות אותי. לא יצליחו לכבות אותי. לא יצליחו לכבות אותי. לא יצליחו לכבות אותי. אלף כבאים לא יצליחו לכבות. 2000 צבאים לא יצליחו לכבות. 400,000 פרשים לא יצליחו לכבות. 1,990,000